טוב, חבר'ה ככה, אני רוצה רגע לעשות ניתוח קטן של המעגל, לנסות בכלל להבין מה הולך פה, ורושמים לנו שזה אות המבוא בהתחלה. מה זאת אומרת שזה אות המבוא בהתחלה? אנחנו מתחילים בהתחלה ב-0 וולט, אנחנו עולים ל-6 וולט, ויש פה איזשהו חתך ב-1 מילי מסיבה נורא פשוטה, שהם אומרים ב-T שווה 1 מילי סוגרים את המפסק SW, מעבירים למצב ON, מצב של קצב. אז אני אצייר פה עכשיו בעצם 3 מעגלים, שמסיירים לנו בעצם מה המצב 1, מה המצב 2 ומה המצב 3, ובואו נראה בעצם מה קורה שם. אז אם אנחנו מסתכלים על המצב הראשון, יש לנו בעצם מפסק פתוח, אז אני לא מצייר את הענף הזה. עבור הקטע הראשון, T בין 0 ל-1 מילי, בעצם יש לנו במבוא 6 וולט, אפשר לצייר את זה כמקור מתח, נכון? זה לא משנה. יש לנו 2 נגדים, שזה R1 ו-R2, והקבל שלנו, שאת המתח שלו אנחנו בודקים במוצא, R1 ו-R2. בקטע השני, בין 1 מילי ל-2 מילי, הם אומרים שהם סגרו את המתג. מה המשמעות של סגירת המתג? זה אומר בעצם שיש לי עכשיו עדיין מקור מתח של 6 וולט במבוא, אבל עכשיו במקביל ל-R2, מה יש לי? R1. יש לי בעצם מפסק. יש לי מפסק ודיודה. האם הזרם הולך אל הקבל או מהקבל? אל הקבל. אם הזרם הולך אל הקבל, מכיוון שהקבל בהתחלה היה 0 וולט, ופה יש לי 6 וולט, אז כיוון הזרם הוא בהתאם לכיוון ההולכה של הדיודה, ולכן במקום הדיודה אני מצייר חוט קצר. מצייר חוט קצר. חבר'ה, מה קורה לנגד שהוא במקביל לחוט קצר? האם הנגד הזה בכלל רלוונטי? לא, יש לו... נכון, הדבר הזה בעצם מת, הוא לא רלוונטי. אז מה שאנחנו נראה שבמעגל החדש, בגלל שהדיודה שלנו היא כרגע קצר, ההתנגדות היחידה שמובילה לקבל היא רק R1. אפשר למחוק את כל זה, אפשר למחוק את זה, לא? אפשר למחוק את זה, אבל זה תרגיל ראשון שאני עושה איתכם עם דיודות, אז אני דואג לצייר את הכל, כדי שלא יהיו שאלות. 2 קילו, 1. עכשיו, מגיעים לקטע 3. קטע 3 אומר שמה יש לנו פתאום? יש 2 עד 3. לא, 0 וולט במבוא. ברגע שיש לנו 0 וולט במבוא, אנחנו בעצם אמורים להזרים את הזרם חזרה מהקבל אחורה, בגלל כיוון הדיודה. גם אם המפסק פתוח, גם אם המפסק סגור, זה לא משנה. ברגע שהדיודה שלי לא מאפשרת את זרימת הזרם, המעגל היחיד שבעצם יהיה לי זה R1 ו-R2, ואז בעצם אנחנו נחזור כאילו למעגל הראשון. עכשיו, בגלל שאני עושה את זה בצורה מסודרת, 1, 2, 3, אז אני אצייר פה עוד פעם את הקטע השלישי, כי בקטע השלישי אין לנו מקור מתח. מה יש לנו בעצם? 0 וולט. הקבל הולך להתרוקן אחורה דרך 2 הנגדים. אז אני אצייר פה בעצם הקטע, אני ארשום פה שזה משך הזמן בין 1 מילי ל-2 מילי, ובקטע השלישי, כאשר T גדול מ-2 מילי, אז מה שאנחנו מקבלים בעצם זה את הדבר הזה. מה הסעיפים שלנו? סעיף א', בטבלה להלן מוגדרים קטעי זמן המתייחסים לאיור א', וביניהם 3 קבועים, זמן טאו 1 בין 0 ל-1, טאו 2 בין 1 ל-2, טאו 3 מעל זה. בבקשה להעתיק ולרשום מה הם 3 קבועי הזמן. מה הטאו פה בחלק הראשון? 3 כפול 0.5. מצוין. תחום הנגדים, R1 ועוד R2, כפול הקבל. במקרה שלנו 2 ועוד 1 זה 3, כפול חצי זה 1.5 מילי שניות. נסתכל על המעגל השני, בגלל שיש לנו חוט קצר, אז נגד R2 הוא לא רלוונטי. 2 כפול 0.5. טאו 2 שווה ל-R1 כפול C, שווה ל-2 כפול חצי, שזה 1 מילי. ולגבי השלישי, עוד פעם, בגלל שהדיודה לא מרשה להעביר את הזרם אחורה, R1 ועוד R2 כפול C. R3, R1 ועוד R2 כפול C, וזה כמובן 1.5 מילי.
בדיוק כמו בהתחלה. אז אני בחלק הראשון, משך הזמן שיש לי לדלתא T הוא 1 מילי, יש לי פה את כל הנתונים. אז אני רץ. המתח ההתחלתי 0 וולט. המתח האינסופי פה 6 וולט. דלתא T שלי משך הזמן T 1 מילי, וכמובן אתר נתון. לכן בסוף הקטע הראשון שלנו, המתח של הקבל בזמן 1 מילי, בסוף הקטע יהיה 6 מינוס 6 מינוס 0, E בחזקת מינוס, דלתא T, שזה 1 מילי, חלקי אתר, 1.5. קיבלנו 2 נקודה לבריאות, 2.919 וולט. כשאני מסתכל על הדבר הזה בעצם הבנתי שברגע שסגרו את המפסק שלי הקבל כבר הגיע למתח של 2.919. עכשיו יש לי פתאום מעגל חדש. למה? כי עכשיו יש לי את החוט קצר של הדיודה. אני לוקח את המתח שעשינו עכשיו ופשוט מנסה להבין מה קורה במעגל החדש שלי. במעגל החדש שלי, בזה, באיזה מתח אני מתחיל אותו? מצוין, V0 2.919. המתח האינסופי, אם אני מסתכל פה, יהיה 6 וולט, כי זה מקור המתח היחיד שיש לי פה במערכת. וגם כאן, משך הזמן שיש לי, בין 1 מילי ל-2 מילי, דלתא T 1 מילי 2. אז אנחנו נרשום את משוואת הדפקים היסודית ונראה לאן נגיע. שורה תחתונה חבר'ה, מתח הקבל בסוף הקטע, U out או UC אותו דבר, 2 מילי, יהיה שווה ל-6 פחות 2.919, כי מהמתח הזה אני מתחיל את הקטע הנוכחי, E בחזקת מינוס, משך הזמן 1 מילי, מקבלים 4.866. ועוברים לקטע השלישי. 4.866 וולט, אני לוקח את זה הלאה, וזה המתח ההתחלתי בקטע האחרון, 4.866 וולט. אני יודע שבמעגל הזה אין מקור מתח, בסוף הקבל יתרוקן דרך שני הנגדים, ולכן המתח האינסופי הוא 0 וולט. אין לי יותר מדי מה לעשות פה, הדבר היחיד שאני כן יכול לעשות כאן, זה רק להגיד שאני באמת אגיע ל-0 וולט, ובגלל שהטאו שלי הוא 1.5, ואני צריך 5 טאו להגיע ליעד, אז אני ארשום, נגיע למתח השאיפה, תוך 5 טאו, כלומר, חבר'ה 5 כפול 1.5, 7.5, 7.5 מילי, ואם אנחנו יודעים שהתחלנו את הירידה ב-2, דלתא T שווה, נכון? ובזמן 9.5 מילי. עכשיו אני הולך לצייר את כל הדבר הזה, ונתגלגל. בגלל שביקשו בהתאמה, אני קודם כל הולך לרשום פה את ה-V-in שלי, ואז את מתח הקבל שלי. אחד מתחת לשני. V-in כמובן בוולטים, ופה הם נתנו לנו 1 מילי, 2 מילי, 3 מילי, נכון? והם עשו לנו בעצם דבר כזה. ומה שאני אומר כאן, זה שנטענתי ככה. עכשיו שימו לב לסרטוט, נטענתי בצורה מסוימת, אחר כך נטענתי בצורה אחרת, לא לעשות קו אחד רציף, ואחר כך אני מן הסתם שואף ל-0, אני יודע שאני אגיע ל-0 אחרי 5 טאו, שזה בעצם 7.5 מילי, מה שמביא אותי לנקודת זמן של 9.5 מילי, והמתחים שלנו היו 2.919 ו-4.866. זה כמובן U out בוולטים לאורך הזמן. וזה סעיף ג'. טוב, יאללה, סעיף ג'. סעיף ג' אומר לנו, אנחנו נחזור טיפה אחורה, מי שעל הלוח לא יכול לראות את המצגת, אבל כתוב פה, חשב את פרק הזמן בו יהיה מתח המוצא גדול מ-1.5 וולט. אז אם אנחנו אומרים שאנחנו רוצים את כל הנקודות שבהן המתח הוא גדול מ-1.5 וולט, אנחנו צריכים למצוא שתי נקודות. את הנקודה שבה עלינו מעל, ואת הנקודה שבה ירדנו מתחת, אוקיי? כמובן שפה אנחנו משתמשים במשוואת הדפקים ההפוכה, כי יש לנו את המתח הרצוי ואנחנו מחפשים את הזמן.
אז אנחנו נקרא נגיד לנקודה הזאת T1, ואנחנו נחשב אותה. T1 היא במעגל הראשוני, כי אנחנו בין 0 ל-1 מילי, נכון? אנחנו בעצם במעגל פה, זאת אומרת שההתייחסות תהיה כאן. החלק השני שלנו, T2, זאת הנקודה שבה אני יורד מתחת, נמצאת כבר בחלק השלישי. אז בגלל שאין לי מקום לחשב כרגע, אני הולך למחוק את האמצע, ופה אני הולך לעשות את החישוב. חברים, יאללה, T1. אז T1 שלנו מתחיל מ-0, שואף ל-6, נכון? טאו שלנו 1 מילי, ולאיזה מתח אנחנו רוצים להגיע? 1.5. בואו נרשום את הנתונים בצורה מסודרת, V0, 0, V אין סוף. אתה עושה משוואת השווקים? הפוכה. אני עושה את משוואת השווקים הפוכה. אז V0 הוא 0, V אין סוף הוא 6, טאו שלנו הוא 1.5 מילי, וביקשו מתח בזמן, U של T שווה 1.5 וולט. משוואת השווקים ההפוכה אומרת, דלטה T שווה ל-1.5 מילי, כפולן של המתח באינסוף פחות המתח ההתחלתי, המתח באינסוף פחות המתח אליו אנחנו שואפים, 0.43 כמובן מילי, ואני הולך לרשום את זה פה, T1 0.43, 431, בסדר, בוא נהיה מדויק, יפה, טוב, אנחנו מתקדמים לנקודה T2, מה זה T2? אני מזכיר, T2 הנקודה שבה אנחנו יורדים. עכשיו, חשוב לזכור שהחישוב ייתן לנו רק את זמן הירידה, אני תמיד צריך להוסיף לו את נקודת ההתחלה, בגלל שאנחנו התחלנו לרדת ב2 מילי, אז לדלטה T שלי, לזמן החישוב, אני אוסיף את ה2 מילי. טוב, הנתונים שלה T2, מתח התחלתי, התחלנו מה-4.866 וולט. באין סוף אנחנו שואפים ל-0, והטאו שלנו, בגלל המעגל, זה 1.5 מילי, ו-U של T עוד פעם 1.5 וולט. הפרש הזמנים, 1.5 מילי, שזה הטאו, כפולן של 0 מינוס 4.866, 0 מינוס 1.5, כמה נקבל? 1.735 מילי. חבר'ה, קחו בחשבון שזה רק זמן הירידה, נכון? זמן הירידה. מפה עד לפה היה 1.765. אם אני יודע שאני מחפש את T2, אני צריך להוסיף לזמן הירידה עוד 2 מילי, ולכן אני ארשום ש-T2 הוא 2 מילי ועוד 1.765 מילי, כלומר 3.765 מילי. אז מה משך הזמן שבו היינו מעל 1.5 וולט? אני פשוט עושה אחד פחות השני. ההפרש ביניהם, T2 פחות T1, זה הזמן, חבר'ה, 3.765 פחות 0.431, נותן לנו 3.334, נכון? כן. מילי שניות, וזה כמובן התשובה של סעיף ד' באחרון. נרשום את זה כאן, ג' זמן בו היינו מעל מתח 1.5 וולט הוא T2 פחות T1, כלומר 3.765 מינוס 0.434, וזה כמובן נותן לנו 3.334. שאני טועה, עוד יותר, עוד משהו.